גבירותיי ורבותיי, מג'יק, סודות הקסם של צביקה אדמית. עכשיו אני רוצה להכיר לכם שישה גמלים מאוד אמיצים. הם הסכימו להשתתף באחת האשליות האהובות עליי במיוחד. יצאנו עם צוות צילום גדול וקבוצת אנשים שהתנדבו להיות הקהל שלי, ונסענו רחוק רחוק ללב המדבר. שם פגשנו את הגמלים, והם, מה אני אגיד לכם, היו מותק של גמלים. ואני מדגיש, היו. כמו שאתם רואים, אני נמצא בשטח פתוח. אין כאן מנופים, אין בורות נסתרים, אין בנג'י. מאחוריי שישה גמלים די נרגשים. טוב, זה לא פלא. הם נבחרו להשתתף באשליה המסיימת את סדרת התוכניות שלנו. בכל מקרה, אני מבטיח לכם שלא ייגרם להם שום נזק. ויכול להיות שהם אפילו ייהנו מכל העניין. נמצא איתנו כאן פרחן, שהוא הבעלים של הגמלים, פרחן מספינת המדבר. כן. אתה מרשה לי, פרחן, להעלים את הגמלים שלך? להעלים אותם לגמרי והם לא חוזרים? להעלים אותם לגמרי, לא חוזרים, פרחן. אתה יודע מה? תנסה, הרבה ניסו ולא הצליחו. תודה שאתה נותן לי צ'אנס. בבקשה. שימו לב שמרגע זה, המצלמה שמצלמת אותי לא תפסיק לצלם וזה יהיה צילום רצוף, ללא קטיעות וללא עריכות. כמו בכל הקסמים שראיתם עד עכשיו, אין כאן פעלולי מצלמה. מה שאתם רואים בבית זה בדיוק מה שקורה כאן במדבר. אחרת הייתי יכול לחסוך לעצמי 15 שנים של אימונים. אז שימו לב. צופים יקרים, אל תורידו את עיניכם מהגמלים. המצלמה מתרחקת, בעוד רגע זה יקרה. ועכשיו, משהו שהגמלים לא ישכחו לעולם.